הדוברת הבאה, חברת הכנסת עינת וילף, בבקשה. לא הבנתי מה הסיבוב שעשית. אתה רוצה הצעה אחרת? אין סיכוי. לרשותך, גברתי, 3 דקות, בבקשה. אני רוצה לספר על מה שבעיניי המהפכה היפה מכולן שהיום אנחנו חוגגים אותה. בעצם, אם חושבים על זה, מכל האיזמים של המאה ה-20, רק הפמיניזם נותר ככוח חיוני ורדיקלי. הקומוניזם, הסוציאליזם, אפילו הקפיטליזם והליברליזם, ודאי שהפשיזם, סיימו את המאה ה-20 בקריסה מוחלטת או חבולים עד מאוד. רק הפמיניזם ממשיך לעמוד איתן ולהפוך על פיהן חברות מן היסוד. פמיניזם היא מהפכה מופלאה, היא בעצם מהפכה ללא קורבנות. ואולי יש כאלה שלא כל כך מרוצים, אז בואו נסכים שללא קורבנות בדם. היא מהפכה של שחרור שזכתה בעצם לשיתוף פעולה מאלה שלכאורה מולם היא מרדה. והיא אחת המהפכות הכי גדולות שהאנושות עברה אי פעם, אם לא הגדולה שבהן. בעצם בהרף עין היסטורי נהפכו על פיהן מסורות שנבנו במשך עשרות אלפי שנים, אם לא יותר מכך. ובעקבות המהפכה הפמיניסטית דבר לא נותר כשהיה. מהמשפחה והכלכלה והפוליטיקה, עולם חדש. נכון שיש ברחבי העולם ואפילו פה בתוך ישראל, עדיין אנשים וחברות מסורתיות שמנסים לעמוד בפרץ השטף הפמיניסטי. הם מפעילים כוח הולך וגובר, פיזי, פסיכולוגי, דתי, פוליטי, ממשיכים לנסות לדכא נשים. זה דיכוי מחריד בהרבה מאוד מקרים. אבל דווקא העוצמה הנדרשת כדי לדכא נשים מוכיחה את העוצמה של הרעיון הפמיניסטי. ומה שיפה במהפכה הזאת, שלמרות קוצר הזמן ההיסטורי, למרות שהיא כל כך חדשה וטריה, היא הולכת בכיוון אחד, לעבר יותר שחרור ויותר שוויון. נכון שלא כולנו אוהבות לכנות את עצמן פמיניסטיות, אבל כל אישה שזכתה ללמוד קרוא וכתוב, להתחנך בבתי ספר שווה בשווה עם בנים, לגשת בשערי ההשכלה הגבוהה, לבחור ולהיבחר, לחלום ולממש את שאיפותיה המקצועיות, להיות בעלת נכסים וחשבון בנק פרטי, היא חייבת תודה לנשים פמיניסטיות שנלחמו למען שחרור הנשים ולמען השוויון. כל אישה שזכתה וזוכה לדברים האלה היא מבנות המהפכה. גם מי שמעדיפה שלא לממש את ההזדמנויות האלה, לא הייתה רוצה לוותר על עצם ההזדמנות לבחור, ואולי בבוא היום לשנות את דעתה. בעוד שקולן של מהפכות מרהיבות ואוטופיות רצחניות נדם עם תחילת האלף, ממשיכה המהפכה הפמיניסטית לשעוט בדרכים ולהגיע לכל פינה על פני הגלובוס. שלא כמהפכות אחרות שהלכו והתעוותו, מתרחקות מהרעיונות היפים שעמדו בבסיסן, היא ממשיכה לשגשג ולפרוח בעודה כובשת יעד אחר יעד עד להנהגה. המהפכה הפמיניסטית עמדה במאה ה-20 בסימן המאבק לשחרור ושוויון. במאה ה-21 יימשך במלוא עוזו המאבק להבאתן של כל החברות האנושיות אל מצב זה. ואלה שכבר זכו בשחרור ושוויון ימקדו את מאבקן במאה הזו בהנהגה. וביום שבו כל ילדה ונערה בעולם תוכל לבחור מתוך חירות מוחלטת לעצב את חייה ולהגיע רחוק ככל שתוכל ותרצה, תסתיים המהפכה היפה מכולן.